שלום לכולם, כאן איתמר ופה איתי שלב. היי. אוקיי, אנחנו כאן בשמירת הקריאייטיב שלנו. זה סתם פסל המוצלח שלי. אנחנו היום נבנה קצת דברים ונצלם את זה. תגידו לנו אולי מה אתם חושבים וזה. טוב, אני אבנה איזה בית, שלב גם ימשיך איזה בית שהוא כבר עשה. אני עכשיו בונה בניין עם הרבה חדרים, אבל יש כמה חדרים שהורדתי כי התעצלתי. טוב, אז אני אבנה את זה מאיזה בלוק ויירון, משהו כזה יפה. אני אעשה איזה שער מיוחד כזה. רגע, אני צריך גם פיסטונים. אני עוד רגע אזכר מה שכחתי. כאן. שני בלוקים. זה יכול להיות לכם גם מין כזה מדריך. אתם רואים אותי עושה את זה. תסתכלו אם אתם רוצים לבנות את זה. אוקיי, עכשיו חופרים כאן עד ללפיד. 2 פה, כאן חופרים עוד 4 ו2 פה. עכשיו רדסטון. זהו, שכחתי רפיטרים. צריך לחבר את הרפיטר מהצד ורדסטון. עכשיו אני אקח קצת אדמה, שים כאן. הופ, אתם רואים? פועל. עכשיו אני אעשה משהו כאן. תסתכלו, 1, 2. עכשיו, אתם רואים, זה נפתח גם מפה, אני אעשה מה אתה בונה? כאן. אני עכשיו בניתי שער, הראיתי לצופים מדריך לשער נחמד. נראה לי שעכשיו אני אבנה מפה בית. נגיד 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. סתם. לא, זה לא טוב. יש רעיון. נעשה 1, 2, 3, 4. אני אקצר את זה קצת. 1, 2, 3, זה 7. ככה, עכשיו 1, 2, 3, 4, 5. אחר כך אני אראה לכם גם את שלב, אני פשוט בונה עכשיו. בקריאייטיב אני לא יודע כל כך להשקיע, אז זה לא משהו. אוקיי, עכשיו. מה בנית שם? זה פשוט קו מכאן. מה בנית מסביב? 3, 4, 5, 6, לא, זוזי. ככה אני מותח כאן, טיק. ככה. עכשיו לגובה 2, 3. שלב, כמה זמן עבר שלב? 4 דקות ו50 שניות. אתה על סטופר? מה? כן.
לראות כמה צדדים יש לי לבניין. כל הצד הזה. האמת היא את הצד הזה אני לא חייב. רגע. לא, לא חייב את הצד הזה. כן חייב. את הצד הזה לא חייב. ואת זה כן. אוקיי, יש לי רק עוד 3 צדדים. אם יש לכם, הצופים, אם יש לכם איזשהו רעיון למה נצלם, זה אולי מפה כזאת מגניבה או משהו, אז תכתבו לנו בתגובות, או שתשלחו הודעה לערוץ. כן, אני אקרא את ההודעות, תשלחו. הכי קל זה לבנות את מדבר סער. עשית כבר חוות ביצים? כן, להראות לך איך עושים? אני יודע איך. אולי אני אעשה מעל הבית שלי. גם יש לי עוד משהו להגיד, אם אתם רוצים שאני אעשה איזה מדריך או משהו, אז תגידו. שנייה, אני אעשה אפילו משהו אחר. ככה, אני אעשה מפה. שזה יגיע לכאן. אתה יודע, לא חייבים לצלם גם רק דברים, אפשר דברים מציאותיים כמו בסטאר. אני שונא גשם. לצלם אותי שר. במבסטאר. אנחנו לא... שירה זה לא ממש ההתמחות שלנו, אבל אם אתם תבקשו שאני אשיר, אולי אני אשיר. טיבי סטייל. או טיבי סטייל. איתן טיבי סטייל. וואו, איתן טיבי. איזה סימטרי יצא לי, ממש. אבל אני הורס עם לפיד. עבר 8:15 דקות. טוב, תגידי שנפסיק. מה? תגידי שאנחנו צריכים להפסיק. טוב, אם גם יש לי בקשה, אם יש לכם איזה שרת שאתם יכולים להמליץ לנו, או אם אתם מכירים איזה שרת, או אם לכם יש שרת שאתם יכולים לצרף אותנו, אז אנחנו נשמח. אני לא יודע מה אני משלם, אין לי שרתים ממש לשחק בהם בזמן האחרון. לא שרתי סרווייבל כאלה שצריך לי, אין לי שרתי סרווייבל שצריך לשרוד. אני משחק בכל מיני שרתי PvP וכאלה, אבל אין לי שרת ששורדים בו. חזרתי. אני מקווה ששומעים אותי, כי אני מדבר קצת בקול חלש, לא? מה? אני מקווה ששומעים אותי, כי אני מדבר קצת בקול חלש, לא? עד עכשיו. בסדר, נראה לי שישמעו אותך. עוד 3 דקות. בקרוב נעלה עוד סרטון. כן,
אנחנו צריכים באמת סאבים, אז רק רציתי לדבר על זה, אנחנו באמת ערוץ חדש, אז אני עוד לא מצפה כאילו, אני לא מצפה ישר ל-200 סאבים ליום ראשון, ממש לא, אני מצפה לקצת. כרגע אין לי ציפיות, אבל תגיד, בקיצור, אנחנו ידעת נשיג שעל כל צופים. 100,000 צופים ביוטיוב מקבלים 10 שקלים? מה? ידעת שעל כל 100,000 צופים ביוטיוב מקבלים לא, זה רק אם יש לך איזה משהו שנקרא פרטנרשיפ, אם אתה חבר כאילו ביוטיוב. נחמד. יצא יפה, אני רק צריך לסגור גם מלמעלה. בין זה שמכולם דווקא לי האונליין לא עובד בפלייסטיישן. מה? מכולם רק לי האונליין לא עובד בפלייסטיישן. איזה אונליין? אונליין שמשחקים עם אנשים. נגד אנשים. באמת? אז זה לא עובד לך? לא. כאילו, הם לא מאשרים לי את הסיסמה ואת השם משתמש שאני עושה. ולכל חובבי הספורט אנחנו אולי מעלים סרטון של פיפא מנג'ר מתישהו. כן, שנינו משחקים, אז יכול להיות שנעלה ביחד. כרגע אנחנו נעלה רק סרטונים ביחד, אבל יש לי איזה משחק מגניב, משחק מגניב, בטח אתם מכירים, Call of Duty Modern Warfare. יש לך? כן, קניתי. אז רגע, איזה סוג? Modern Warfare. זה מלחמת העולם השנייה. Modern Warfare 3. אז יש מצב שאני אצלם את זה לבד, כי לשלב אין את זה. אולי אני אשתף עם חברים שלי. יש לי כמה חברים שגם משחקים בזה, אז אולי אחד מהם נגיד יצלם איתי. או שאני אעלה את זה סתם כאיזה קומנטרי, שאני אראה אותי משחק וסתם מדבר על דברים. אני רציתי לקנות את זה. בפלייסטיישן 3 רואים את זה ממש טוב. יש לי את זה למחשב. גם זה איכות טובה. טוב, אני אעשה משהו יותר טוב אולי. אני אוהבת את המולטיפלייר של... אנחנו צריכים לסיים, לא? שיחקת במולטיפלייר של... רגע, שלב, אנחנו צריכים לסיים, לא? עוד 4, 3, 2, 1, זהו. טוב, אז להתראות צופים עד הפרק הבא, אז יאללה ביי.